את לא מבינה! ברק! לחיים ברק! זה טוב, שתי עוד. זה קורנר, זה קורנר, שתי. לחיים ברק! אני מכיר את זה, אושר, אני מכיר, אל תגיד. אתה מנצל את המוצא. אולי כי היא נורא בו. לא יקל. איך מפה? לא עפו למטה. איזה ברק! בן של מלך, ואת לא נסיכה. אתה גם מצלם את זה, מניאק. מה אתה רוצה? איזה מניאק. מה, אתה חי בסרט? כן? הוא חי בסרט. עכשיו כן. נא. לקח לי איזה חצי שעה להוריד את הכל. בוא'נה, חצי שעה אתה יכול לחזור עליו.